רק רוצה להגיד ש זה בושה וחרפה שהמנהיגים שלנו, והקהל פה הוא כולו אוהב מחול, אז ברור שהוא חושב כמוני, וזה כבר קלישאה להגיד את זה. וההפגנות כבר אמרו את זה, האנשים האלה צריכים להיות בכלא, לא כאילו להחליף ממשלה, צריכים להיות בכלא. כלומר, והרי ברור לכולנו שזה בגלל התעללות בילדים. הכל. ביבי הרי לא היה כזה עם אבא שלו, לא היה מתעלל. וכשאני אומר מתעלל, אז הוא אומר לא הרביץ לו. התעללות, זה לא התעללות. רגשית. אני ילד, הילד משפחה טובה, תודה רבה, אמא שלי גידלה אותי טוב. אבל, כל התרבות שלנו ספוגה מהתעללות בילדים, אחר מדברים מאוד קטנים שאנחנו בכלל לא מודעים אליהם, ובגלל זה צומחים לנו. זה מההופעה הקודמת. צומחים לנו. אנחנו צומחים פה ומרחיבים אחד לשני. ואחרי זה מחליבים לילדים שלנו, והכל יתחיל כשאני נשבע לכם, אני מאמין שאם נפסיק, אם נחנך, לא נחנך, נפסיק לחנך, נפסיק לחנך, יהיה פה יותר טוב. זה המסר הכי חשוב שאני צריך להעביר, בגלל זה לא יכול להיות שר חינוך כזה, וראש ממשלה כזה, להמשיך כאלה בשלטון, וזה פשוט מכעיס אותי נורא, ולהגיש, אני לא מבין לך, בסדר, אז אומרים שיש אנשים אנרכיסטים בהפגנות שעוברים איזה זכוכית, אבל בואנה, זה מכעיס! אתה כולך צריך לכעוס! ולא אוהב, אני אומר, מישהו אומר לי, אני רוצה להגיד מה הוא כאילו אמר. צריך להגיע פה אחריי.